היום נדבר על פוילישה קשה. מה נקרא פוילישה קשה? שתי טעמים. קודם כל, פוילישה גדולים שאלו את זה. החיצ'רים מדבר על זה, עסק פה, עוד מקום, אבל בעיקר עסק פה. והרבא של הרבא שלו, מי היה הרבא של הרבא של החיצ'רים? היסטוריה של גור. איך שואלים? מטבוס סנטס כרחסידים. כרחסידים בזמן מטבוסיוס נפש של הרזה. היידי הקודש, חיצ'רים היה תלמיד של רב רבינה, וקודם היה תלמיד של היידי הקודש. היידי הקודש גם שואל את השאלה הזאת, ונתפס ממנו חידושים עבור. וכמה שתיים מדברים, יש פלויקס בינם בפרט מסוים, ועוד גדולים, הקטנרו ושססרו, מדברים על השאלה. זה סיבה אחת שזה פועל שקשה. ועוד סיבה, כל הרעיון של הקושייה הוא רעיון פולני במרכאות. באופן מסוים, הפועל שאידן אהבו ללמוד חושי משפט, תמיד החומים גם. הדור הצעיר לא זוכר, אבל המבוגרים יותר היה רב מוקל אוסטרווה, תלמיד של אסר סמס, זאת אומרת מהאחסידים של אסר סמס, והוא עוד חי פה, היה לומד חושי משפט עם טימים, היו שעברו ללמוד טימים לבד. טימים זה ספר מאוד יצירתי, מאוד עם כאלה פטנטים, עם קונצים, איך לתרץ קושיות, עם כאלה חפ, כאלה, זה דברים של חוכמה. במור כתוב, אם אין חוכמה, אין יירה. לא אלום יאי אודום אורים ביירה. יש עניין, וצרסידם היה עניין להיות חכמים, גם במעשים, לדעת, לבחון, בלי חוכמה לא עובד. יש ראשונות הפלגות, מה שאמרו על מי ששויטה, אבל... אין עניין להיות חכם, והגמור אומר צופו ובסרה, רויצה להחכים יעסק ודין אמומנס. חושבים שבכלל בנוי על זה, וטימים במיוחד זה כזה ספר עם המצאות, יצירתי כזה, עם... זה הפועל שקדן, כזאת אומרת, זה פועל שקשה בכל הסגנון. כן, אני לא מציג את זה בקשה, צריכים להקדים הקדמה קודם כל. על פי תוירה, בזן שיכול לדון בדין אמומנס, צריך להיות בזן סמיכם, אלוהים כתוב. נקרא בלבייסם אלוהים, אלוהים נקרא בזן סמיכים, שרשרת, מוישה ישיע והלאה, סמוכים, הם נסמכו להיות בזן. חכומים ראו בדור מסוים שגם, קודם כל כבר בבובל, הסמיכה הייתה בארץ ישראל וגרו יהודים בבובל ושם לא היה את הסמוכים, בזן סמיכים, וגם כמו שקרה במציאות, חז"ל כבר ראו שעלול חלילה להתבטל כבר הסמיכה בכלל, אז מי ידון? צריכים בזן לדון בדין אמומנס. אז חז"ל עשו שליחיסאי כואב דינן, עשו שכל בזן, כל שלושה יהודים, צריך להיות תמיד חכומים, כמובן, מה שראויים להיות דיינים, יכולים לדון בכוח, בתוקף השליחות של הבזן הסמיכים. הרבה אחרי שהבזן נפטרו כבר, זה הרי ממשיך כל הדורות, כבר הם לא חיים. השאלה אם זה ממש שליחס או לא שליחס, יש באחרונים דיונים על זה, אבל לא ניכנס לא הנושא שלנו עכשיו. אז למעשה כל בזן יכול לדון מכוח שליחסאי דקמואי כואב דינן. הם קיבלו סמכות, שליחות, מהסמוכים האחרונים. לחדש סמיכה זה מאוד קשה, הרבי של אבס יוסף רצה לחדש סמיכה, אפילו שנפסק, אחים חלקו עליו, אבל למעשה בעיקרון שליחסאי כואב דינן. אבל... את השליחסאי כואב דינן צמצמו, אמרו רק דברים שצריך, מה פשוט שצריך? קודם כל דברים שכיחים, מקרים שקורים בבזן, אוידואס, אלבואס, טועם וניתן, על כל מיני דברים, דברים של יום יום בבזן, מה עושים כל יום שצריך בזן? אז נתנו סמכות לשליחים, לבזן הבלתי סמוכים, מה שבזן היום יכול לדון, וגם שיהיה חיסור כיס. מה נקרא חיסור כיס? יש דברים שאין להם חיסור כיס, אדם חובל בשני, אז הוא חייב חמישה דברים, נזק, צער, ריפי, שבס ובוישס. שבס זה חיסרון, הוא הפסיד יום עבודה. ריפי הוא משלם כסף לרופא, זה חיסור כיס לנזק, הוא הפסיד כסף. צער הוא לא הפסיד כסף, המכה ציירה אותו, או המכה בישה אותו. יש תשלים, התורה אמרה שחייב צריך לשלם את זה, אבל זה לא חיסור כיס, הוא לא נחסר. התורה לא, לא אמרה למזק לשלם כדי להשלים לנזק איזה חיסרון, לפצות אותו על ה... על הבוישס והצער שהיה לו, זה פיצוי, לא חיסור כיס. שבס וריפי זה חיסור כיס, עולה לו כסף להתרפות, הוא מפסיד יום עבודה. אותו דבר נזק יש לו חיסור כיס. אז חז"ל אמרו, כדי לדון צריכים דברים שיש בהם חיסור כיס. מישהו בא ואומר, לבית ממני ולא שילמת לי, הזקת לי כלי, זה הכל דברים שחסר. דברים שם בהם חיסור כיס. למשל גנאי, גנב חייב כיף. אבל מי יכול לחיים, מי יכול לדון? באיזה סמיכה. כחיסאי כואב דין, בזן היום רוצה לדון בגניבה, יכול לחייב רק הקרן, למה? כי הקרן הנגנב נחסר, היה לו ולקחו לו, חסר לו, הוא צריך שישלמו לו, שיפצו אותו לחסרון. הכפל זה כבר רווח, זה כבר פיצוי, אז כפל בזן לא יכול לדון.
היום. כי הם לא קיבלו את הסמכות לזה, הם לא סמיכים. לא עשו את המשכים הזה. ואותו דבר מה שהזכרתי קודם, החמיש דבורים שחויב לחווה ומשלם, אז רק השייבס והריפי שהם הוצאות חסרונות, זה אפשר לדום בזן היום. הבוישס והצער וגם נזק, נזק אי אפשר לדום. נזק כן חיסרון, אבל נזק זה לא שכיח. שאדם יהיה כל כך אלים, שיעשה לשני חבולה, שישלמו נזק, זאת אומרת חלילה יקטע לו יד, יקטע לו עבר, איך עושים נזק? שהוא שווה לי מחר פחות וטוב לו תגיב לי. שצריכים חבלה חזקה. זה דבר שלא שכיח. כדי שבזן היום ידון צריך את שתי הדברים ביחד. שיהיה שכיח ויהיה... זה הקדמה. עכשיו, מה זה הפועל שקשה? זה מה שהחצ'רים שואל. בואו אפשר לראות את הנהות בפנים, ללמוד את הלפי סיידר הדבורי. בכל ריקוש, מה הייתם מבואר לכמה משכנורך, בלכה סלבור, כתוב משכנורך, יש לאחוד על חווי רוי, ריבן תובע, זאת אומרת, שימן חייב לריבן, שתי חובות. אחוד בשטר, זה חוב מבוסס, שאי אפשר לכפור בו, חוב בטוח, ואחוד בעל פה, חוב בעל פה, מחר הוא יכחיש, או הוא ימות לו עלינו, והיורשים לא ידעו מה פה. ואמר ורוצה שכשמשלמים לו, קודם כל תשלמו את החוב הגרוע, את הבעל פה, כי החוב שבשטר זה בטוח, זה אצלי ביד, זה, הוא פחות חושש מזה. אף שמשלם עלוי והפוך, האינטרס של עלוי לשלם את החוב הבטוח, את החוב מה שהוא בהחלט יצטרך לשלם, ועלוי ואומר, אני, שתי החובות הם 100 שקל. לא יבוא אחד חייב 100 שקל בעל פה ו-100 שקל כתוב בשטר, לאותו בן אדם. ובא לא יבוא ואומר, אני משלם את החוב שבשטר, ה-100 שקל נותן לך בשביל החוב שבשטר, יוכל לטוב סמל ואומר, אני קיבלתי את זה על חוב שבעל פה. ושבשטר נשאר קיים. אז שם כתוב למה? כי הראשון הם אומרים אבל הטרימס והתור, עבד לא יבוא לאיש מל ואמר שלום המיילך במשלה, חז"ל לומדים כמה וכמה לוחס מכוח הפסוק הזה. פסוק התכוון סתם להגיד, אתה לובה כסף, אתה נהיה משובל. אבל חז"ל למדו הלוחס מזה, יש דברים מסוימים שהלויבה כפוף למלווה, זה אחד מהם. אתה חייב לו שתי חובות ואתה משלם, הוא יבחר איזה חוב לקח. לא אתה, למרות שאתה אומר מפורש, אני רוצה שהמאה ישלמו חוב א', והוא רוצה שהמאה ישלמו חוב ב', כי זה החוב היותר גרוע, פחות בטוח. שלו. זה כתוב בסימן פגים, הוא שלח לנחס פגים למזוותו, כתוב פעמיים את הדין הזה, פגים לתור ופגים איך בפה. אם כן, גם ביש לו לא חוב דמען לבית תפיסה, השכחנו להגיד עוד דין, לפני שנכנסים לפועל שקשה, למרות שהיום לא דנים כיפל ולא דנים צער ולא דנים בוישס, למה? כי זה הכל דברים שהם בהם חיסון כיס, יכול לבוא הניזק, הנפגע, הנגנב, המבויש, המבייש, הנחבל, ולהגיד, אם בזן לא דנים, אני דן לעצמי, ובדין אל הנף שלי, תפוס. יש כזה מושג, ובדין שלי אל הנף שחזל אמרו. כמו כמו שאין בזן, אם אדם נמצא באיזה מדינה שאין שום בזן, אז הוא יכול לבד לעשות לעצמו דין, מה שמגיע לו, מה שמגיע לו, מה שמגיע לו. ואין שום בזן היום בעולם שיכול לחייב כיף, לדון לכיף, אין שום בזן שיכול לחייב בוישס, יכול לחייב צה"ל. אז אני נחבל יכול להגיד, אז אני אהיה בזן עצמי ואני כאן. אבל הוא יצטרן, לא משלם, לא כפוף אחד, יכול להיות בזן עד מחרתיים. אם הניזק תפס משל השני כסף, אז זה בזן עם שיניים. אז הוא אומר, תפסתי, כי אני רוב הדין שלי לנף שאני נהיה בזן על עצמי. כן, תופס לעיידים, לא תפיסה של ספק של מי הכסף. עמדו בזן, מול בזן, הוא עומד מול בזן של זה, הוא תופס, והתופס ממנו. למה? כי ברגע שלקחת זה אצלך, יש לך כוח. זה סוג תפיסה לא של הראייה, תפיסה של... כי זה אצלי. ובדין יש דין ענף, שכך כתוב בגמור, שתופס מהמנה. אז השאלה שהחצ'רים שואל, אותו, כמו ששם כתוב שתי חובות, אחד בעל פה ואחד בשטר, יכול המקבל, אמר ויכול להחליט של איזה חוב זה ילך, גם בישו לו חוב דמהנה בית פיסה, אדם חייב שתי חובות, חוב אחד שאפשר להוציא אותו בבזן, וחוב אחד שאי אפשר להוציא אותו בבזן, למה? כי בזן לא דנים כיף היום, בזן לא דנים בוישס היום, בזן לא דנים צער היום, זה היה מחסום פיס. ו...
ומה בזנקן דנים? את השבס, את הריב בזנדנים. אבל כשהוא ישלם לך 100 שקלים על שבס, יגיד הנחבר, אני לוקח את זה בשביל הבוישס, אני לוקח את זה בשביל הצער. היה הוא צועק, אני משלם בשביל הריבי, לא. אני אומר הצער, ואת הריבי, תשלם לי נפרד, כי עוד לא שילמת, כי אני לקחתי את זה על משהו אחר. אם זה מצד עבד לא יודע לאיש מלווה, יכול להיות פה הוא לא נעים. למה? כי? מצוין, למה? זה לא בא מצד הגבוה. לא בא מצד הגבוה, בדיוק. זה טוען הר צבי, הרב שפייסר פרנק, היה רב של ירושלים, והר צבי, בספר שלו, בכלל תפיסו את זה בסוף התור, נתפס לצ'יבס גם, הוא שואל את השאלה מעצמו, אחר כך הוא מביא את החדשישים מוצוסי בחדשרים, הוא מתווכח עם החדשרים. ואחד הוויכוחים הוא טוען, הלוחה של סימן פי גימל, כתוב בתור בעל הפרימס, בגלל עבד לא יבל לאיש מל ולא יבל. איפה כתוב עבד ניזק, עבד מזיק לאיש ניזק? יש איזה פסוק בסוף משלי כתוב, אם בוסו בכף רעהו, אם אדם פגע בשני, אז הוא ביד של השני, אבל לא כתוב תלוי שני עבד לא יבל, ישרפס. עשה איזו סייפו, יש פסוק בסוף משלי על כפיפות. מי אמר קולשקין? קולשקין לא יודע? אני לא יודע, לא יודע. כי לא, לא שהעבד לא יבל שלו, המלך אומר, היות שאתה חייב. אומר, השתבדת. לא יבל משתבד מרצון, מהסכמה, נכנס לפקל הזה. אז כאילו הוא נכנס לזה, אתה נכנס למין עבדות לשני, כמובן. את הביטוי הפשוט אין, אדם שאין לו לשלם, סתם מדברים כבר לעבד לא יבל. יהודי אין לו, שאין לו שום דבר לשלם. מאמר ואתה בריא, אדם צעיר בכוחות, תעבוד חודש באיזה מקום ותביא כסף. הוא אומר, לא, אני יושב בבית, אני לא... כסף מאיפה הוא יהיה, הוא יאכל בבית סתם אחי, לא יודע איפה. מסתדר, לא רוצה לעבוד. האם מלווה יכול לדרוש מה לא יבל? תעבוד. לכל הרי עבד לא יבל איש מלווה. לא, אני לא יכול לדרוש מה. לא רוצה לעבוד. הוא צריך לשלם, לא יבל שאולי אם הוא לא עובד. לא צריך לשלם. זאת אומרת, את הדבר הכי בסיסי של עבד לא יבל איש מלווה, תעבוד ותביא כסף, אי אפשר לדרוש ממנו. כל מיני דברים אחרים, כן אפשר לדרוש מכוח עבד לא יבל איש מלווה. אז מילא אין פה קולשקיק, הוא נכנס והשתבדו. הר צבי שואל את זה, שואל צד שחרים אומר את הספרה הזאת, אבל פה באנו למחלוקת גדולה של הראשונים, כמו שהזכרנו קודם, כמה פעמים בש"ס נזכר המושג עבד לא יבל איש מלווה לעניין הלוחס, פה יש משפט, והראשונים הסתפקו ויש שנחלקו. אפשר להגיד, זו שאלה פליקטה בראשונים, האם עבד לא יבל איש מלווה זה דווקא הלווה או כל חוב כספי? כל חוב כספי. מי זה? גם כל חוב כספי. מסתפק בזה הכסף הקודשים. מי זה כסף הקודשים יודעים? צריכים לדעת מי זה מחבר ספורם. מי זה טראמפ? יודעים מי זה טראמפ? כן, כולם יודעים. אז בוא נדע מי זה כסף הקודשים. מי זה כסף הקודשים? הבוצ'ת שירוב. יש לו איש לבום על אורחיים, לא אחרי מגוד, יש איש לבום בסוף של מגוד, עם איש לבום אורחיים, זה. וכסף הקודשים, אייזר מקודש לבנה, צריכים לדעת, זה צריכים לדעת. זה צריכים לדעת. אז הבוצ'ת שירוב בסימן פי גימל ובכסף הקודשים מסתפק. האם הדין הזה שמלווה יכול להחליט איפה הוא ילך החוב, נאמר רק בהלוואות שעבד לא יבל איש מלווה, או בכל תביעה שהיא. ובעצם זה מחלוקת ראשונים בדברים אחרים, לא בדין הזה, בדינים אחרים שנלמדים. זו שאלה כללית, אם עבד לא יבל איש מלווה זה דין מצומצם, או דין רחב יותר. אז מילא, הרע הזאת שהוא העיר על החדשרים, ברור, החדשרים אחז שהדין הזה כתוב סתומה, ובכל החובות. המלווה יכול להחליט, המלווה או הנחבל, או הנגנב, זה שמגיע לו כסף מהשני יכול להחליט לאיזה מהחובות ילך הכסף, מכוח הדין הזה של עבד לא יבל איש מלווה. אבל ראשון אם זה שאלה, כמו שאמרנו. גם שהמלווה במקום שאין לו שטר, יוכל להוציא מאותו מיזק. ויש פה בן אדם, הגמור אומרת, מוציאה עיניים, שאם צעק מיין אומנן, אין לו איזה משהו שטר. צעק מיין אומנן זה נקרא כשהוא החליט כבר לכפור, או שכח, אולי כופר, אני לא יודע, במייזית, בזיילה, בשיקחה, כופר, אז יש לך בעיה, אתה צעק עם עין המנן. אבל לא שבזה זה נקנוס אותו, תמר ונגיד, אתה הלווית כסף בלי עיידים, אז אני לא אתן לך לברוח מהבעיה שיצרת על עצמך. את זה לא אמרו, אין כנס. היום סתם מקילים, אבל אחרונים מדברים, למה יותר מקילים בדין הזה להלוות כסף. הייצור טוב ללוות כסף תמיד עם פתקה, לא להלוות בלי פתקה, זה מר בשולם ומונע מחלוי כסף. למעשה נזרים פחות, דנים על זה, מדוע. אבל אתה מדבר על דין הדגמור, דין הדגמור שהיה שאסור להלוות, הוא עובר עבירה, מי שמלווה בלי עיידים, אבל לא כנסו אותו, צריכים שחזר להיכנסו, לא כנסו אותו בכנס הזה. אם בית
אגב, יכול להיות שהוא ילווה בשטר, והשטר נאבד, זה גם נהיה חוב על פה, בתיאוריה. השאלה אם הוא ישלם, כן, לא נכנס בציורים אחרים, אפשר כל ציור לדבר, מי רצה לגמרי? תלוי בחוב שהוא רוצה לתפוס עבורו, או תלוי בחוב המקורים? מה? אם נניח שדווקא בלא יבש, החוב שהוא רוצה לתפוס עבורו, אני לא זוכר אם כתבנו על זה או לא, כתבנו בצד של הבוצ'אט שכתבתי הרבה דברים. האם דיברנו על שתי החובות? אני דנתי שם על עורב, יש אחד המקומות שכתוב, זה לויבה ועורב, וגם יש דין שהוא יכול לתפוס חוב שעורב הוא לא, עורב לא ברור אם יש עבד לויבה. זאת אומרת, כתבתי משהו על זה, אני לא זוכר. מה אומרת הסברה? הסברה אומרת על החוב שרוצה לתפוס עליו, כך אומרת הסברה. זאת אומרת, אם יהיה חוב ערבו, נגיד שהבוצ'אט שצודק, או אנשים צריך לשאולים, שזה רק, רק כאלה חובות. ואם הוא רוצה לתפוס על חוב ערבו, הוא יכול. צריכים לראות, יש איזה ראייה מער, וצריכים לראות שם מה מדובר. אבל בואו לא נגרר לדברים אחרים. לדון החסך שיין נזכן. אנחנו נחל עצמא ספקסן, כן. אז זהו, שאלת השאלה, אמרנו, זה כתוב בהר צבי. מילא, בואו נראה את זה בלול של החצרים. כן, בני זה וצער מהנה בית פיסה. ממילא שמגבים שבס וריפי, הלך הנכבה לבזם, אמר רבו יסי, ריפי דנים, כן, כי עלה לו כסף, חסום כיס, שבס דנים, כן, הוא הפסיד יום עבודה, עדיין נשצ'ון, אז יחלטוב סוחוב דנזק וצער. זאת אומרת, לא רק שהוא משלם מחיץ לבזן, היה איזה צד להגיד שמישהו משלם בבזן, שבזן גובים ממישהו תשלום, זה מקבל חותמת של בזן, זה שולם עבור ריפי ושבס, לא? שם לא חילק בזה, נגיע אחר כך עוד נדבר על בזן או קשייה אחרת. השם לא אחר שיש חילוק. גם כשבזן מגבים, ההוא לא רצה לשלם ובזן יגבע ממנו, כן? רוצים ממנו, אז הדרכת וכך מנחוסים. אבל המקבל יוכל להגיד, אני מקבל את זה בשביל חוב אחר שהוא חייב להיות אותו בן אדם. לשלם מחוץ לבזן בטח שיש תוקף. אוי ובואי עם כל תשלום היה צריך להיות בבזן. גם כך יש תור ארוך. מה זה? הוא מדובר שיש תביעה, הוא לא רוצה לשלם. נכון. לא, לא. הדין הזה שעושים מפייגים לו שיש שתי חובות ומישהו משלם, לא מדבר משלם בבזן. אז סתם אדם פגש את השני, הוא מודה לו בשתי החובות, הוא רוצה לשלם החוב א', ואני רוצה לקחת החוב ב'. אז זה הדין שעושים מפייגים לו שיכול לקחת. מה הדין אם זה בזן גבו מבן אדם של חוב מסוים? היה צד להגיד שאז יותר שייך לחוב הזה. אם כן, כיוון דנזק וצער מהנה בית פיסה ממילא שמגבים שבס וריפי טוב סוחב דנזק וצער ושבס וריפי עדיין נשאר, הוא עוד לא שילם יחזר בזן, נגבי שבס וריפי לא למגבי הכל. זה דוגמה אחת, עוד דוגמה זה חשוב כי תכף נדבר על דוגמה הזאת בכפל וקרן כשעיינו בעין כאגבנה אדם גנב, הוא חייב קרן וכפל היום לא דנים כפל יגיד הנגנב, מה שאתה משלם אני לוקח בשביל הכפל זה בתנאי שעיינו בעין, שהגניבה נאכלה, נאכלה, איננה. אם הגניבה נמצאת והוא מחזיר אותה, לא יכול הנגנב להגיד, את החפץ שלי, הוא יגיד לו, שהחזרת לי, אני לוקח בשביל הכפל. זה חפץ שלך, זה הכרת. אומרת, כדי לעשות את הקונץ, את הפועל שקשה בכפל וקרן, צריכים שהקרן משלמים את הגניבה, אבל היא לא בעין, אם הדבר הגנוב נמצא בעין ומחזירים אותו, אז בסך החזירו אותו, החזירו את הקרן. אדם לא יכול לתפוס דבר של עצמו ולהגיד, החזרת לי את הדבר שלי, אז אני תופס את הדבר של עצמי בשביל חוב אחר. תתפוס את הדבר של עצמך, הבית שלך מלא עם חפצים, תתפוס את כולם של עצמך, מה אתה רוצה ממני? לכן הוא מדגיש, שעיינו בעין, מה מישהו שאל? לא שומע. שלח תפיסה בכנוסס? תפיסה בכנוסס? מה נקרא אצלך תפיסה בכנוסס? על הכפל הוא יכול לתפוס? מי? על הכפל הוא יכול לתפוס? על כפל. אני שומע... כפל זה כנס, הוא תופס, כן? כפל זה כנס, כן. אני שואל מדוע לא, כי כנס בזן צריכים לחייב. כן. נו טוב, זה כמובן דנים על השאלה הזאת. זה אחת מה... אבל כתוב את זה. הבסיס של תפיסה כתוב בגמור חצי נזק, אפילו עם פרגניס כנוסס. כפל כמובן הוא יותר כנס מפרגניסק, ברור, ידוע, הרב, אתה מכים. אבל אפשר לתפוס, וכן, תשאל השאלה מי פה הבזן שמחייב את הכנס. אז הוא, אני נתפס, יהיה בזן, כן. מי זה? בואי לבזן הזה, גם אבל אנחנו מדברים על זה, ברור, זה אחת מהשאלות בתפיסה. אבל לצורך הדיון כתוב במפורש שאפשר לתפוס, זה הלוחה שכתובה, אפשר לתפוס כפל.
הפועל של קשה רק שהתפיסה תבוא לו בקלות, כי בדרך כלל השני לא ייתן לתפוס, כמו שאתה רוצה לתפוס, הנתפס לא ייתן לתפוס. מה מישהו שאל? קייפל, מישהו כזה בשיחה בצוואר. קייפל, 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 זה צוד בצוואר, יש לי מוסד צוד בצוואר. מוסד מדבש, נכון, יש כבר תרד נפתאים, אבל זה זוגסט, ולכו שוין זוג, יש סדר בדבור, אם זה רצית להגיע בסוף. זה כתוב במנחס חיניך, לא על השאלה הזאת, על שאלה אחרת. המנחס חיניך אומר, אתה לא יכול לתפוס כפל בלי קרן, כמו שאתה לא יכול לגור בקומה שנייה כשאתה גר בקומה הראשונה. התשלום הראשון תמיד ילך על הקרן. לצער, בוישס, שבס וריפי, זה תשלומים. אתה חייב 100 שקל שבס, 100 שקל בוישס, 100 שקל צער, אז אתה לוקח 100 שקל בשמה שאתה לוקח. אבל כפל זה הכפול, השני, משנה כסף. אז כך טוען המנחס חיניך, אבל החדשרים לא אוכל ככה, החדשרים עוד הרבה לא אוכלו ככה, זה לא מוכרח. זה סברה שהמנחס חיניך אומר, מנחס חיניך מצווה מם בייס. כן. לא היה פוילישה, אבל זה מזכיר, לא קשה שלו, הוא מזכיר מהמקנה קשה. אני אגיע לשאלה עוד יותר מוכן, נגיע לשאלה הזאת גם כן. אז היה מקום להגיד שזה לא רואיל, אבל החדשרים כמובן לא מחלק, שואל את זה גם זה גם. פה אני רוצה לדלק חתיכה, הוא מסביר טויס בובקאמה, למרות שיש כאלה שלמדו ארבובס, בחורים בישיבה גדולה מסתם כבר למדו ארבובס, אבל אנחנו נדלג כמה שורות לדלג. עד ווי אפשר לא אימא, בסוף הטור, שלוש שורות מלמטה. אני מסביר פה איזה טויסס על זה, לא, זה אירוע אחר כך מי שרוצה להשלים. ווי אפשר לא אימא. פה יש ויכוח לחיצ'רים עם הידי הקודש. הרבה של הרבה שלו, חדשרים למד בפשיסחה, והפשיסחה הזה של היד הקודש, תמיד של היד הקודש, אני טועה, וככה אני נדמה, חיצו לרגעות כמעט נקופ, לא נכון? כן, אני חושב שהוא מגיע, אני לא הכי חזק בהיסטוריה של הזה, אבל דוס, דוס, כדאי כתנוכל, זה אפס משהו, ככה אני לא זוכר, דוידס וכל הזה, כשאני זכור בגורם, זה עניין של חוש, אני חושב שם חוש לזה. אז איפה חזנו באמצע הדבר? פה יש נקודה שיש ויכוח בין ה... הידה קודש שואלת אותו קושייה, והתפס כזה קונטרסט לרסאידי, והוא בקם מפיידלת בסוגיה של באיזה שליחסה איתו הגילן, שואלת אותו קושייה, והם מחולקים בתירוץ. מה שחצ'רים אומר, אוי אוהב שלא אימא. אוי אוהב שלא אימא עדיין גוי ונאוב, ולכו שבחסו ונקיס. אם לא יגבה פעם שייניס, השבס הריפי, יש לו כבר מה שנוסן לו. הנתפע, המשלם, החובל, יגיד לנחבל, אני שילמת לך 100 שקל. אני שילמתי אותם בשביל שבס. יום עבודה, הפסדת, 100 שקל, כך 100 שקל. אתה הלכת ותפסת את זה בשביל הצער, למשל נגיד, ועכשיו אתה מבקש שבזן ידונו לך את השבס. זה דובו שאין לו חסום כיס. מה חושב חסום כיס? שבס יש לו חסום כיס, הוא הפסיד יום עבודה. אבל אתה קיבלת הרי כסף על היום עבודה הזה. עכשיו בוא נבין רגע, אם אותו אדם זכה בפייס באותו שבוע ב-100 שקל, יוכל להגיד לו, החובל, אין לך חיסור וכיס, כי מהשמיים גלגלו לך זכייה 100 שקל? לא, לא יכול להגיד לו. למה? יכול להיות שמהשמיים שחלו את הפיצוי, אבל לא קשור אליך. מבחינתי, עשית הפסד. הפסדתי ליום עבודה על ידי החבולה. זה שמהשמיים גלגלו שהוא ילך ומצא 100 שקל ברחוב, או שהוא יזכה ב-100 שקל, אולי מהשמיים רצו לפצות, אבל... כלפי המזיק אומר, אתה חיסרת אותי 100 שקל, זה פרור. אבל פה זה לא סתם מצא 100 שקל, שילמו לך על השבס 100 שקל. מה הדין אם יהיה ביטוח? זה ביטוח, ביטוח על אובדן עבודה, ימי מחלה, יש היום מקבלים. זה יקרה חיסור כיס או לא יקרה חיסור? יש לו בכלל תביעה על השני? אם אדם יש לו נזק, שהנזק מבוטח. לפני הלא דנים היום, כן דנים היום, יש סמיכים, בבזן סמיכים. האם בכלל הניזק יכול לגשת לתבוע מהמזיק להגיד לא הזקת? אני אומר, רגע, יש לך ביטוח, נכון? דיברת על הביטוח, מה אתה רוצה? אולי הביטוח הדברתי, אולי לא הדברתי, אולי הם גויים, אולי אתה רמוד בה, לא נכנס לשאלה, אבל אתה קיבלת. אז זה שאלה אחת, באחורי מי. האם נזק מבוטח אפשר לתבוע, חלקסיוב ואחרים? ואנחנו דנים בשאלה אחרת, בוא נגיד שהוא יכול לתבוע, אבל זה יקרה נזק שאין בו חיסור כיס אולי, או שלא. שבס בעצם זה חיסור כיס, להפסיד יום עבודה, חיסרת 100 שקל.
יש ביטוח או יש ימי מחלה או יש ביטוח לאומי שמשלם לך את המאה שקל האלה, זה לא נוגע לך, זה כמו שהייתי מוצא כסף ברחוב, או שמישהו היה מרחם על המחבל ונותן לו מתנה 100 שקל על היום עבודה שהוא יפסיק. זה לא קשור. פה, אבל פה הוויכוח של אינדו קודש חינם בדבר המון הרבה יותר שייך. קיבלת כסף בשביל, מהחובל, קיבלת 100 שקל בשביל החבולה. אז זה יותר אולי נקרא אינדוקסור כיס, כך טוען האינדו קודש. אבל חדשם אמר לו, כי מסתכלים על הדבר בעצם, שבט בעצם זה נזק מחוסר, ואצל היהודי הזה באמת התחסר. אז לא, כן, יכול לגבור. זה ביניהם ויכוח, במה שפה אומר החדשירים בשורה האחרונה בטור הראשון. למה החדשירים יודעים שזה חסום כיס? פועל יב שלום עדיין גוי, ואם זה לא נקרא חסום כיס, כי כבר יש לו. אומר לו, מה חשזוכו, אני תפעם, אין לי, מה שאתה נתת לי 100 שקל לקחתי את זה בשביל בוישס. זכיתי בזה בשביל בוישס. השבט נשאר מחוסר, חסום כיס, כך הוא טוען. לא כמו הידו קודש, תורה חזקה. מבין את זה? אין טען. נוח הטען אומר, חדשרים פה הוא מתווכח עם הקיט נרוב, שיש ישרול. שיש ישרול היה ספר נפלא, אבל כמו שאמרנו קודם, הפועל שיידן אהבו את הפשטלך. פשטלכים סברה, כאילו אם זה לא סתם פלפולים, זה ספרות ברזל, אם הם ספר של זאת ברזל, אבל אהבו את ה... ככה. יש איזה סרוד, מי שמכיר, זה ספר בלי, בוא נקרא לו, אני באלף מרכאות, יבש, כאילו לא. לא קנו את זה, אז לא, אז הדפיסו רק חלק הראשון, איזה מין הפסד, איזה מין אוכדן. כל שיד לא קנו את האיש איזה סרוד. שתלמדו, השם יעזור, תהיו את המלכון, תלמדו איזה סרוד, תבינו על מה מדברים, נו. קצוס, נסיבס, קושייה, פירוץ, פירוץ, חילוקים, זה לא, לא דיבר, ככה אמרו, אני לא יודע, הוא ראה שבאמת לא הדפיס את ההפסד עצום, הפסד עצום. רק כתוב לי במזל, כל ספר יש לו מזל, מתי ואיך שהוא יצא שם. פה בקטע הזה, שהתחלת טור שני של העמוד, החדשרים לא מתווכח, מה קראתי, הוא אוכל זכרת מה שישרו לי. שישרו מביא את הידי הקודש פה, אבל לא מביא אותו בשם. הוא כותב, איך עוד מגדול להדור של פונאים? למה הוא לא הזכיר אותו, אני לא יודע, אין לי מושג. הוא ידע מי הם חסידים, הוא ידע שחסידים יודעים ללמוד, הוא קורא לו גדול להדור, למה הוא לא הזכיר אותו בשם, אני לא יודע. שיש סיסרוי, בכל שמי שבצוף סימן א' מביא קישי, הוא שמע מאבא שלו קישי בשם איכות מגדול להדור שנפוניים. הקושה של הידי הקודש. אנחנו מדברים עליה, פה אלי שקשה שאנחנו עוסקים. או, מה הנידון? הנידון הוא כזה. אפשר לתפוס חזרה? דינים שלא דנים היום. כיף, צער, בוישס, בזן לא דן. יש זכות לנכבל, לנגנב, לתפוס. לתפוס, הגנב יודע יותר טוב לתפוס, הוא ממך בתפיסס. תפס חזרה, יכול לתפוס או לא. אז בוא נניח, לא נכנס שבא של הזאת, אי אפשר לתפוס חזרה. מדוע? כי זה לא סופק של כל דבר כל אחד יתפוס. מגיע, בטח מגיע, אין בזן שידון ליעשה מעשה, אז כמה נגנב, עשה מעשה, וגבר עצמו, כן, נהיה בזן עצמו. גבר, גבר, זהו. אין לה הוא טענה, סקילטניש, לא מגיע, אני לא צריך, מגיע, והוא צריך לשלם, לא היה מי ש... יעשה מעשה, מי שיוציא. אז הנגנב הוציא, אותו דבר בבוישס, הנחבל הוציא ממנו בו, לא יכול לתפוס חזרה. אז זה אפשר למכור, כי רוב החולים אומרים, אי אפשר לתפוס חזרה. אבל טוען הקיטנרו באישי סיסרול, והחדשרים פה בא להתווכח עם זה, לא לתפוס חזרה, אתה לא מצליח לתפוס כל עוד שאתה מצפה לקבל 100 שקל מהשני. בוא נבין מה פה קרה. נדבר על גנאי ובקייזל, כי זה יהיה נוח יותר, לא נסתבך עם חמישה תשלומים שיש בחויבל. גנב, גנב חפץ ואכל אותו. חפץ שווה 100 שקל. אז הוא צריך לשלם 100 שקל קרן, ועוד 100 שקל כפל. כפל לא דנים היום. הלך הנגנב ואמר, ברגע שהוא שילם, שבזנו, ברצון, ברגע שהוא שילם 100 שקל על הקרן, אמר נגנב, זה בשביל הכפל, תפסת. עם תפיסה מועילה, גם שלא דנים היום. ואתה עדיין חייב לי את הקרן לשלם, שזה אפשר לגבות בבזק. זה לא נקרא שהוא תפס. למה? כי אצל הגנב יש כסף שלו. הוא רוצה להוציא ממנו 100 שקל של הקרן. הוא יקרא לו דין תוארה. אז הגנב יגיד לו, אתה לא תופס, כי זה אצלי. הרי בכל מקרה, כסף שתורגם נקרא תפיסה. תפיסה נקרא הכסף שהוא עוד לא שלי. ברגע שתפסתי, אפילו בכנס, נהיה דין, יש לי זכות, יש לי דין על הכסף הזה. לא הצלחת לתפוס. לצורך המשל, הדוגמה, לא שאני מתכוון את אותו דבר,
מה הדין אם יהיה שתי מוכסים, מי שרוצה לתפוס מה שני כיפל, הנגנב רוצה לתפוס כיפל או בוישס, והוא מחזיק ולא נותן לו לתפוס, ושתי מחזיקים. לא מדבר על מה שביהודה, הם מוכסים בקרקשקה, כן? לא מדבר על מה שביהודה. לא תפסת, זאת אצל השני. אתה צריך לתפוס, להיות שלך. שאלה נפרדת זה מה נקרא לתפוס? קיניין בתפיסה, לא צריך קיניין בתפיסה, שאלות אחרות. מה שצריכים לברר גדרי תפיס, איך תופסים פה, איך תופסים בכלל, שאלה אחרת. אבל זה לא נקרא לתפוס טועם האיש איסור. לא נקרא לתפוס. מתי כן תופסים? אחרי שקיבלת קרן, והקרן נמצאת אצלך, ומגיע לך כפל, ואתה לא יכול לתבוע כי אין שום בזה בעולם היום שיוציא כפל, אתה הולך ותופס משהו מהשני. תופס תוכל אותי מגרוף, יש כאלה שהלימוד היא צורת חיים אצלהם, דרך חיים, אז תכף שמדברים על לתפוס, מצטייר אצלהם ככה. ככה. אני מכוח, לא. לא יכול להיות מאוד עדין, היה 100 שקל לשלוחן ולוקחים. ההצטיירות של תפיס אצלנו, זה תלוי מה אנחנו באופי שלנו. מי שכשהוא, סליחה, אני הייתי פה, מי שתכף כזה זה, כשמדברים תפיס, או, הוא תכף נדלק אצלו, היום אומר את זה הפיוז, נדלק אצלו העודן, זה בוא. תפיס יכול להיות זה ראיידו. זה ראיידו, שקל ולכן. לא להיות אלימים, לא להיות אלימים. לא להיות אלימים. איפה חזנו באמצע דבר? שתי חובות, אחד בשטר, אחד בעל פה, למה עוד לא נקרא לפי שיש סבול שזה לא... הוא לא נתן לו לתפוס. למה... עוד פעם, את שואלת שאלה, למשל שאמרנו משניים מחזיקים בחפץ? לא, שתי חובות. על הנמשל, נידון שלנו, כן. שתי חובות, למה לא נקרא שהוא לא נתן לו לתפוס? כי הוא אומר לו, אתה צריך אותי. אתה בא, מה תבוא אליו ותגיד? את הכפל תפס לי. ואני רוצה לך את הקרן. במילים אחרות, אם היה אפשר לתפוס חזרה, בוא נגיד, יש פוסקים שאומרים, המעט, אבל יש כאלה שאומרים, מי שתופס כפל, יכול הוא לתפוס חזרה. זאת אומרת, ההצעה לנגנב שהוא יתפוס ויחליט שלא יכול לתפוס ממנו חזרה. גם שאלה, מה יכול לתפוס חזרה, דווקא את המאה שקל האלה, או כל רכוש, כל רכוש שהוא יוכל להגן. אבל בוא נגיד שאפשר לתפוס חזרה. אז היית מבין שאם הוא חייב לך כסף, זה תפוס, נכון? אם אפשר לתפוס חזרה, לפי הסוברים, אז הוא יכול להגיד, אני לא צריך לתפוס, אני חייב לך קרן לשלם לך, אני תופס את הקרן בשביל החוק הזה. אני צריך לקחת 100 שקל שלך כדי שאני אקרא לתפוס בחזרה, אני את החוק מחזיק, לא משלם לך. טוען איש ישראל, אפילו אם אי אפשר לתפוס חזרה, אבל עצם ההחזקה שלי זה תפוס שעומד. אתה במינוס אצלי, אתה צריך לקבל ממני 100 שקל, אז אני מחזיק 100 שקל שלך. התופס יגיד, לא, אני רוצה שזה יהיה התפיס, אתה רוצה עד מחר, אבל לתפוס אתה צריך לקחת מהשני. תפיס המתחיל ככה, יש שני אנשים, יש ריב ושימן, יש כסף שאפשר להוציא אותו רק על ידי תפיסה, הלך ריב ולקח ממון של שימן, כסף, שעון, חפץ, כלשהו. יש תויסה שצריכים דוברה מזיק, לא נתלם מזה עם רמי דם, אז דילגנו שזה, חפץ של השני. אבל זה לא נקרא לתפוס. במילים אחרות הייתי אומר, אולי אפילו תפיסה לא חוקית, זאת אומרת, בוא נגיד שהגנב רואה שאתה הולך לתפוס לו כפל, אז הגנב מקדים, וגונב לך, הורי גנב, מקצועי, וגונב לך עוד 100 שקל. אולי גם כן נגיד, אתה תפסת, אני תפסתי את זה. עדיין לא תפסת ממנו. כאילו, כדי לתפוס אתה צריך, התופס צריך להגיד לשני, לי יש 100 שקל שלך ואני מחזיק אותם. כל עוד שלשני גם יש 100 שקל שלך, אז הוא יגיד, אני מקזז. אני מחזיק את 100 שקל שלי, ולא תפסת. אתה מושב מהגים של סימן פי גימל, סימן פי גימל זה לא מכוח תפיסה. סימן פי גימל זה לא מכוח תפיסה, לא, סימן פי גימל זה שתי חוב, לא, סימן פי גימל זה ממונות שאפשר להוציא בבזן, ושילמת, אז הוא לקח בשביל הדבר הזה. החוב השני הוא הרי בר דיון, בר גבייה, סימן פי גימל, המקור של הדין, כן. אנחנו מדברים על חוב שהוא לא בר גבייה, לא בר לדון בדיון. מה זה? לא, קודם כל לא אחת שם, בגמור כתוב ששב זה סום כיס. לא, לא משב זה סום כיס. אתה מדבר איך סום כיס, לנין דידון. האם העובדה שמישהו היה מוכן לשלם לך לשבת, שילם לך לשבת, ואתה זכית בכסף ומשהו אחר, עדיין אתה יכול לטעון חיסום כיס. אז הסברנו את הסברות קודם.
כי שילמו לך, היה לך חיסרון בשבט, ופיצו אותך על זה. נתנו לך 100 שקל על השבט, אז כיסו לך את החיסרון. אתה החלטת את הכסף שקיבלת לקחת את השלום אחר שהוא חייב לך. אבל אתה לא יכול לבוא עכשיו להגיד חיסרון כיס? מחוסר אתה לא. הפגיעה שלך היה לה ריפוי, היה לה תחץ. וכך אומר העיד הקודש, והחיצ'רים טוען על זה לא. מה הקשר? זכותי לתפוס בשביל משהו אחר ולהגיד לא שולם. למה חיסור? הוא לא נחסר פה משהו. אז אני שואל, אם הולך ברחוב ומוצא 100 שקל, מוצא 100 שקל, אז נקרא שלא חסר לו כי הוא מצא 100 שקל? יש פה משהו שמילא לו את החוסר שלו. אני שואל שאלה מצוינת, הוא הולך, בא יהודי שמרחם עליו, אומר, אוי, אני רואה שיום אתה לא יכול לעבוד, קח 100 שקל. לדבר עם צריך אופייני, מרחם על השני, קח 100 שקל. הוא לא חסר. היה סיפור, ילד אחד פעם בחר, למה, מה אתה בוכה? איבד שקל. מי שבא רחם נתן לו שקל, הוא המשיך לבכות, למה? אם לא הייתי מאבד, היה לי עכשיו 2 שקלים. נתנו לך את השקל בגלל שאיבדת. בא מישהו ומרחם עליך, ונותן לך שקל, להשלים את החיסרון. גם ישלים לך את החיסרון, הוא לא נותן לך מתנות. הוא ישלים לך את החיסרון. לא קשור אליך. מה? אני באמת הרווחתי במקום אחר, אבל זה לא אמור להיות קשור. ברור, זה אמרנו מקודם, זה בטח לא קשור. הוויכוח של החיצ'רים והידי הקודש זה במשהו שקשור, ששילמו אותו בגלל השבט, אבל הוא לא הגיע לידיי, אני לא זכיתי בו בגלל השבט. למה שלא נגיד שמחלוקת יש אם בן אדם עושה, זה אתה יכול לשאול עצם הדין של תפיסה. אנחנו עומדים פה שיש הלכה, לא דנים היום כיפל, לא כל החיצ'רים פה, לא כל הפועל שקשה, סתם, יהודי יכול ללכת לשני לתפוס ממנו כיפל, זה גמור, זה מוסכם על כולם. מחלוקת יש אם הוא בדין יש דין נפשי או לא, תשובה, איפה שאין דין ואין דין, בטח הוא בדין יש דין נפשי. גם על הכפל? גם. גם על הכפל? למה לא? למה לא? כי אין בעזן. הוא בדין יש דין נפשי, זה נקרא איפה שיש בעזן, איפה שיש מי שייתן לו, יכול לחכות לבזן, יכול לתבוע אותו לבזן, אם אין, הוא יכול להיות אומנים, אבל זה לא פשוט חיצ'רים, זה סתם שאלה על הגמורה. איך אפשר לתפוס, כתוב בגמורה שאפשר לתפוס כיפל, ובזן יש לי נפשי, תשובה, זה סוג דבר שאין דין. פה גם היה חלק מהתקונה של אותם חז"ל קדמונים שהסמיכו את הבית דינים לדון במה כן, מה לא, הסמיכו למעשה גם את הבן אדם לתפוס, זו הצורה האמיתית. הקוראים לזה הוא בדין שלי לנף שכתוב בראש ועוד הלוך, זה חלק מהתקנה, זה חלק מהדין. מה יותר חזק להגיד שזה כבר בשביל הבוישס? שניתון, לא, למה הוא יותר חזק? למה הוא יותר חזק? אז אמרנו, כי יש דין בסימן פי גימל, שלא בבוישס, סתם, יהודי חייב שתי הלוואות, שתי חובות הוא חייב, והוא משלם חוב אחד שמשתלם לו אותו לשלם יותר. נגיד חוב שיש עליו ערבים, חוב שיש עליו שטר, חוב שרוצה להיפטר ממנו לשלם אותו, ואמר לו בדיוק הפוך, רוצה לקחת את זה על החוב השני, שאין ערבים, שאין הוכחות, שעלול להיות בו בעיות בעתיד. מי קובע? אז החיצ'רים מביא בהתחלה דבריו, סימן נחס, למה זה אמרנו סימן פי גימל, זה הדין כפול, סימן פי גימל זה המקור של הדין, כאן כתוב מפורש, המלווה יקבע. למה? אז הראשון הם אומרים, עבד לא יבין איש מלווה, רק בעלווה, הבוצ'ת שירוב מסתפק, כמו שהזכרנו קודם, אבל מדברים לי די קשה, אני רוצה להגיד את השיר. לפני זה אמרנו שזה מאוד מובן, ברגע שאני משלם כסף, יש חוב, זה מתקזז. רגע, אני רוצה לקלוט, שמשלם כסף... אחד, יש לו חוב השני. כן. ויש לו גם אחד שהוא סתם... אחד עם שטר וחוב משטר. אדם חייב לשני שני חובות. אז ברגע שהוא משלם... ויש, והוא משלם, והוא מחליט שהתשלום יהיה בשביל א', אבל אמר ויכול להחליט שהתשלום הולך בשביל ב'. כן, מה הבעיה? אם אנחנו אומרים שתפיסה בחזרה, איך לא יכול לתפיסה בחזרה? לא, שמה לא, שמה אין תפיסה, אמרנו זה כמשל, אולי לא אמרנו מדי מהר. אין לנו פשוט 5 שעות, אם היו מרשים מהישיבה לעשות משמר בלילה, אז אני מגיד שיהיו 5 שעות, כמו הרבה ביום שישי, אבל אין לנו את זה, אז לפחד כסף קטן. שמה גם אין לתפוס, תפוס חזרה זה רק ב... דברים שתפיסה, מה נתפן שמה לא? שמה זה שתי חובות למהדרין, חובות שבזן גובה אותם, אם בזן גובה אותם מה אתה לחוץ? אני מפחד שלא יהיה ערבים, נוח לי ששולם החוב, שמה זה שתי חובות בסיסיים, אמיתיים, שאין בהם תפיסה חזרה, אתה מבין? עוד יותר, המלווה לא צריך שמה לתפוס, המלווה פשוט אומר, קיבלתי את זה בפירעון, החוב הזה,
זה שתי חובות בריאים שאפשר לגבות אותם בבזן, הוא מעדיף חוב אחד, כמו שאמרנו, יש עליו הרבים, יש תאר, אבל שתי החובות הן חובות, אין מלכת כזה. איפה אמרנו שיכול לגבות חובה? או, רק בציור של הגמור שהיום אין בזן, לא דנים כיפל, לא דנים בוישס, לא דנים צער, וכתוב בגמור איתופס הנחבל, הנגנב, מהנה, דנים אחרון, מה פרוש איתופס מהנה? ברגע שהוא תפס זהו, נסגר העניין, זה כבר שלא, או יש זכות לגנב, לחובל, להגיד, תפסת, אני תופס חזרה. אז כמעט רוב החולים אומרים שאין זכות לחזרה, זה לא... מי שאומר שיש כן חזרה, עצמך, מה זה? אם זה מתקסה, זה מתקסה? שולם אז שולם, הם אומרים, לא, אז הם מסבירים כאילו גם כשהוא תפס, כשהנחבל תפס, לא היה לו כל כך זכות פה, כי שום בזן לא יכול לפסוק היום. אמרנו כאילו זה אצלו, לא נוציא ממנו, זה מה שנתנו לו, כאילו נתנו לו איזשהו פריבילגיה. חזר שתקנו, כן. אם יש גם נזק וגם מין ועל פה, והמזיק רוצה לשלם על הבוישס, והוא רוצה לתפוס בשביל מין ועל פה, גם הייתי הקודש יגיד שאי אפשר בגלל שהבוישס שולם? כן. אם הוא משלם, אם בא החובל ואומר, קח את זה בשביל, לא הבוי שסחסון כיס, השבס, קח את זה בשביל השבס, אז כיס, באותו רגע כוסה חסרונך. זה שאתה מחליט לזכות, לקחת את זה בשביל מטרה אחרת, קח תענה עיד הקודש, זה כבר לא חסרון כך. שאומר, מה פתאום, זכותי לקחת את זה למטרה אחרת, ולהגיד, לא קיבלתי בשביל החיסרון. אני חושב תענה מאוד חזקה, אני לא בא להכריע, אבל... מה ההבדל בין כל חוב לבוישס, לשבס? למה שבס נקרא יותר חיסורים מאשר כל חוב? למה כשמישהו משלם בוישס, אז ברור שזה נפרע על הבוישס יותר מאשר כשהוא משלם על מילה ושטר? לא אמרתי יותר, מי אמר יותר? עוד פעם. אתה מדבר שאדם חייב שתי חובות, או... היה לנו פה שתי הלכות בהחצרים. הלכה אחת, אדם שחייב שתי חובות, חובות כספיים, על גואל, יש חוב א', חוב ב', למה הולך הכסף שהוא שילם שם? יש דין אחר, אדם שחייב תשלומי נזוקים נגיד, בואי שצא ארי בשייבס, שהוא משלם 100 שקל, למה זה הולך? כן. על איזה מהם אתה מדבר? בבואי שצא אנחנו אומרים שכשמשלמים, אז ברור שנפרע... בשבס. נפסק החיסור כיס, למרות שאמר ולקח את זה באמת עבור... עבור הבואי שצא, עבור הגבל. אבל אומרים, אל תבוא לי כבר עם טענה של חיסור מכיס. אתה יכול לגבוע, אתה יכול לתבוע בבזן, אבל לא לקרוא לזה חיסור מכיס. תתפוס עוד פעם בשביל הזה. בכל הלבוא, כשהוא רוצה לתבוע את המילה בשטר... כל הלבוא לא של חיסור מכיס, כל הלבוא בזן היום דנים בלי תפיסות. בכל הלבוא, בדין הבסיסי של סימן ננחס, או פייגינו, כמו שאני קורא לו, אז לא צריך תפיס זה בכלל. למה? כי כל בזן אתה יכול להוציא את שתי החובות. אתה מעדיף כרגע לגבות חוב אחד, כי זה החוב היותר בעייתי, כן יהיה שטר, לא יהיה שטר, כן יהיה ערבים, אתה מעדיף להיפטר מהחוב הזה. לא מדובר שם גם בבזן, הוא משלם לו בחוץ את החוב. זה לא תפיס שם, זה החלטה שם. הוא הבין בעיני הקודש שכאילו השבט נפרע. לא, לא נפרע, לא נפרע. השבט לא נפרע. השבט לא נפרע. הנחבר לא קיבל פרוטה אחת בשביל השבט. למה הייתה קודשבר שאין חיסון גיז? כי היה פה כסף על השולחן, שמו לו כסף על השבט שלו. את המאה שקל משכורת שמו לו על השולחן. את המאה שקל שעלה לו ביקור רופא, שמו לו על השולחן. הוא לא זכה בזה. הוא הרים את זה ואמר, אני לוקח את המאה שקל שאתה משלם בשביל רופא, אני לוקח אותם על הקרן. אז בעצם נשאר לו חור התשלום לרופא, נשאר לו חור השכר עבודה. הוא לא קיבל על זה. היה נכונות לתת לו. האם הנכונות הזאת מספיקה להיקרא הוא לא בגדר חיסור כיס? במילים אחרות, אנחנו פה צריכים להיכנס, כשמדברים כזה שאלה, צריכים להיכנס בראש של חזר שתקנו, שעשו את השליחיסאי, שנתנו סמכויות לבזן לדורות אחר כך, מה כן, מה לא, איך הם התייחסו לפרט הזה? הם קראו לו חיסור כיס? מי שיקרא לו חיסור כיס לא משתבש. מי שיגיד זה לא חיסור כיס גם לא משתבש. אז כלומר, מה חזר עשו? אנחנו לא יודעים, לא יכולים לשאול אותם. וזה נחלקו היד הקודש וחיצרים. בגנאי נפשר באמת לשאול, אפשר ללכת לרבונן שתקנו את זה ולשאול מה היה הכבונן, אבל לא בשמיים, לא בשמיים. תורה ניתנה פה בעולם, לא ניתנה פה בעולם. שיש ספייקי לדין באמת לא גובים? איזה ספייקי לדין? כזה ספייקי לדין.
מה אתה שואל? נגיד יהיה בבזן, יהיה מחלוקת בשאלה הזאת. לא יודע מה עושים, אם גובים או לא גובים, כמו כל ספק, הוא יכול להגיד, אני מחזק, למה לא? הוא חייב, זה קימלי כאידי הקודש. קימלי כאידי הקודש. קימלי שזה לא חוב בר דיון. אבל אני בחלוקת אחרות, יש רמב"ם על זה, יש דעות, יש כל מיני מחלוקת בחוינים על פרטים. יש שתי דעות. הנתבע יכול להגיד, קימלי שזה... wie halt der Zeiger schon wie halt mit du lang sehen wie mir halt du אז זה מחלוק יצא אישי ססבור והחיצ'רים, האם בכלל אפשר פה לתפוס, האם הקונץ הוא קונץ? כי יש צד להגיד שלא יוכלו להתחיל לתפוס בכלל. לא יוכלו להתחיל לתפוס בכלל. אוי, סנחתו עשך גיטלין שיין עזך נסזור. יו. אני רוצה ללרנט הנה והאנקדוט מהצעת, חפות קראת בעל פה אופתי חיצ'רים ואתר, לא יודע משפט הכן הזה, הנה ואיניק, זה אושמי, זה הנה ואיניק דור רבס מהצעת, אני חושבת כניק קצת. ידע פעול אותך כבר די שתיק לזוג בעל פה, זה בפנים יותר מסובך, יש לך שאתה מתברותים שהוא אומר כאילו. החיצ'רים למעשה עושה פה קשה, זה לא דין, כל מה שבאנו עד עכשיו זה קושיה. איך כתוב הלוך? שבזמן הזה לא גובים שבס, לא גובים בוישס וצעה, הרי הנחבל יכול לקחת, יש נחבל אולי שלא יודע, רוצים לדבר על זה שם, האם נטען לו, בזן יתייחס לזה, אבל אחרי שזה כאילו, האם זה באמת ככה? האם כל הדין הזה שכתוב בו בסרט א', שלא גובים בוישס ולא גובים צעה, אפשר לעקוף אותו בפטנט פשוט, שכל נחבל יגיד, המאה שקל שנתת לי, לקחתי לבוישס. אומר החיצ'רים שתי תירוצים, זאת אומרת שתי סיבות שאי אפשר. סיבה ראשונה אומר החיצ'רים. יש דין, מחלויקס, עם קוספן שויבר או אין קוספן שויבר. מה נקרא קוספן שויבר? יהודי לבא כסף, הוא כתב למל ושטר. כשהוא משלם, פורע את הלווה, הוא רוצה חזרת השטר. אף אדם לא משלם ומשאיר שטר אצל המל ו. זה כל הכוח של שטר, אם היה משלם, היה משאיר אצלת השטר. בא למל ומל ואומר, איבדתי את השטר. ומה אני אעשה? אני אשלם ותבקש ממני עוד פעם, אחר תמצא את השטר. אחר תמצא את השטר. אני אכתוב לך קבלה. אז הסכום הזה והזה יתקבל. לא, לא אוהבת קבלה, אני צריך לשמור. כולנו יודעים איך שומרים מסמכים. אולי מוצאים את זה בערב פייסלך, ולפעמים גם זה לא. אז אני צריך לשמור קבלה 40 שנה. מחר ימצאו את השטר היורשים. יורשים יתחילו לחפש עם מת מישהו במגירות. או, שטר גץ לא שילם חוב כהמון שנים. נס שאסור לקחת ריביס, אחרת אם מבקשים ריביס על 20 שנה, גצל צריך לשלם. באים לגצל, גצל אומר שילמתי. שילמתי מה השטר עושה אצל המלווה? הוא איבד את זה, הוא לא מצא. הוא אמר, ידעתי שאני חייב, אבל שילמתי לו, תן לי קבלה. הקבלה נבדה, מי יודע את הקבלה? בקיצר, אלוי ואומר, אני לא מוכן לשלם את החוב אם אתה לא מצליח לי את השטר. אתה מקבל קבלה. קבלה אני צריך לשמור, אני לא רוצה לשמור. לא רוצה לשלם בעדים. לשלם בעדים. כמה אריכות ימים יהיה לעדים? אז אותו דבר לא יכול לקיים את השטר, כמה אריכות ימים. שטר חי תמיד, עד שלא עושים לו משהו. לא יכול לקיים את זה. לא, למה לקיים? עוד פעם. הסדר הטבעי הוא, עלוי ומשלם, הוא מקבל חזרה את השטר וקורא אותו בשורף אותו שם. אין בעיה, אין שטר בעולם. אמר ואומר, אני לא יכול לחזיר, אתה חייב לי, לא שילמת, עלוי ומודה שהוא לא שילם. איבדתי את השטר, אני לא יכול להחזיר לך, נוצר בעיה. למה? לא יביא ישלם היום. מחר מישהו יוציא את השטר ויתבע ממנו עוד הפעם. מה הפתרון? קבלה. קבלה עם עדים, מקוימת, כן? קבלה בכתב יד של המל, וזה הכי טוב אפילו, בלי לא צחקים. קבלה, דבר מקוים, דבר ברור. זה יעבד. אז יש מחלוקת בגמור עם קוספין שויבר או לא קוספין שויבר. בטח מותר לכתוב שויבר. השאלה אם אפשר לחייב לא יביא לשלם חוב, על סמך קבלה בלי שמחזירים לו את השטר. ופה גם כתוב עבד לא יביא להישמע לו. הסברה שקוספין שויבר מכריחים את הלא יביא לשלם בלי לקבל את השטר, הוא צריך להסתפק בקבלה על התשלום ולשמור אותה שלא יהיה בעיות, מכוח הדין של עבד לא יביא להישמע לו, ופה הסתפקו הראשונים, האם זה בכל חוב, או רק בעלווה, או בקסיבס, או בקסיבס כתוב את זה.
זה אחד המקורות לשאלה שדיברנו פה. אומר לך את שירים, מה אני רואה מהדין של קוסמין שויבר? יותר נכון של אין קוסמין, יש מחלוקת בגמרא. קוסמין או אין קוסמין? אז אני רואה מהגמרא דין כזה, שאדם משלם, יש לו את הזכות לדעת שהתשלום שלו מסודר, פתר את הבעיה. אם התשלום שלו לא פתר את הבעיה, הוא לא צריך לשלם אפילו אם הוא חייב. למה? הנה, אדם חייב כסף, לא רוצה לשלם. למה? כי אני אשלם, מחר יכול להיות לי בעיה, אתה לא מחזיר לי את השטר, מחר יכול להיות לי בעיה עם השטר. ובזה מצדיק אותו, כן, הוא לא צריך לשלם לך, אתה מחזיר את השטר. הוא חייב. אפילו מי שחייב לא צריך לפרוע, אלא אם כן לא יהיה לו בעיה עם הפירעון. אפילו למען דומה קוסמין שויבר. אז אומרים ככה, אומרים, בכל זאת, קורה שאדם מאבד, ואתה מקבל שויבר, אז ההפסד לא ברור, הכריעו שכל בעבד לא יביא לשמר, וקוסמין שויבר. אבל בבסיס, יש דין יסודי בפיראון. אני חייב, נכון, אני צריך לשלם את מה שאני חייב, גם נכון, אבל רק אם התשלום פותר אותי מהחוב שלי. וזה רואים במחלוקת עם קוסמין שויבר או לא. כי לא יכול לבוא לבזן להגיד, אני חייב, אני לא רוצה לשלם, כי אני עלול להסתבך והתשלום לא יפתור אותי. אז שם אפשר קבלה, כן לשמור, לא לשמור, כונה, כל שובר. אבל בבסיס יש קודם כל דין, אתה לא יכול לדרוש מאדם תשלום, אם התשלום לא מוריד ממנו את החוב. אומר אחי צ'רים, אתה בא להוא לבקש, מה יהיה פה, בוא נגיד בגנב וכיף, זה הכי יותר נוח כדי שתי תשלומים. הנגנב בא לגנב להגיד, אתה חייב לי, כן. כי אם הוא יבוא לבקש את הכפל, בזן המזכיר ובזן אומר, היום לא דנים אותי. איך הוא פותח תיק לבזן, מה הוא מתחיל לדון, מה הוא מתחיל לדון, אוקיי, קרן, כן? יגיד, הוא נכון, אני חייב קרן. אבל התשלום על הקרן יפתור אותי מהקרן? לא. כי אמר, והנגנב מצהיר במפורש. הוא מצהיר, הוא יכול להצהיר, ידוע, את הכסף שאתה תשלם, אני אקח בשביל הכפל. אז אני לא צריך לשלם לך. הוא חייב קרן, ודנים בזמן הזה קרן, אבל הוא ישלם את הקרן אומר הכי תשרים, כשהתשלום יפתור את החיוב שלו. ברגע שפה הוא עומד, עלול לעשות, אולי אפילו מצהיר במפורש, שאת הכסף הוא ייקח, יהיה כזה סיף. אם הקושייה נכונה, יהיה כזה סיף בשכנורך. יכול הוא לקחת, לדרוש את הקרן ולקחת אותה בשביל הכפל, משהו אחר. אז אני לא חייב לשלם לך לקרן. מה כן? תמחול לי על הכפל, לא יודע. תשליש, אני לא יודע. תעשה סידור שאני יודע שהקרן ששילמתי שולמה בוודאות. כי הרי לא תפסת ממני. הדין שכתוב בגמורה שאפשר לתפוס כפל היום, שאתה לא צריך שיתוף פעולה של הגנב. הולכים אל הגנב, וכאשר אוסו, כאן יאוס אלוי, גומבים ממנו, לוקחים, תפסים ממנו גם כמשהו. זה אתה יכול לתפוס. אבל שאתה צריך שיתוף פעולה שלו, שהוא ישלם לך חוב ואתה תתפוס, זה אומר, אני לא אשלם חוב שלי בצורה כזאת, שהכסף ילך. זה לא איש יסיסרו לי אם זה תפיס או לא תפיס. זה נקרא תפיס, זאת אומרת, אם היה את הדין היה נקרא תפיס, אבל אתה צריך שהוא יכניס יד לכיס וישלם לך. אתה לא יכול לבקש ממנו את זה. זה שייך גם לזומן פייקיור, בשתי חובות. כן, אבל יפה, זה שייך בשני חובות. שם זה לא תפיס, זה לא נקרא יפה. לא, לא. אני לא יודע מה תפיס, אבל הוא רוצה שהוא לא רוצה לפרוע, אבל היות שהוא חייב את שניהם, אחרי שם עכשיו בעצמו מתייחס לזה. מה זה בעצם חייב? אתה לא דנים את זה, בעצם הוא חייב את זה. מי מדבר? גם בקלם לקייפלו, אז גם בעצם הוא חייב את החוב לקייפלו. זה חוב, רק לא דנים את זה. פחות, כן. זה פחות חוב לגבייה, כן, פחות חוב לגבייה. בואו נזכר, אחרי שם מדבר על הדבר הזה. למה אין את הטענה הזאת בסימן... אני חושב שפה בעצמו הוא גן, אז הוא לא היה פה וב... עשינו למטה סבבים, זה פה איך את זה, אה? מה שזה לא דומה לשתי חובות. פה זה הליכות שלו, סימן, שם זה דין שלך, שם זה לא תפיס, שם זה דין ש... עוד הפעם, יהודי חייב כסף, כן? נקרא לזה חוב א' וחוב ב'.
הוא חייב כסף, ואומרים לו לשלם, ואומרים לו לשלם, והוא יודע שכשהכסף יגיע ליד המלווה, והחוב המסוים שהוא משלם עליו לא יהיה... חייבים להגיד, כי שתי החובות הן ברי תביעה. אני זוכר שכתוב את זה בחדשרים יחזיוס נשדו, אבל זה זכור לי, ווי נוחת, החדשרים עוד מקום מדבר על זה. לא זוכר. בזיכרוני שזה החילוק, כמעט צריך לחוס כזה נחדשרים מוחץ, זה לא, לא מליבי אני אומר. הר צבי מתווכח איתו, אני תכף אגיד מה, מה הוא מתווכח, אבל... דחיל לפי סדות מכם מבית דחוי וסט, טובה יזן עם וסט, הגיע הזמן שלהם. עכשיו באיזה מקום אומר את זה מפורש. זוכר. זה כתוב, זה כתוב באיזה מקום. שימו למד סקבים, ודאי שלי נשאלה. סקבים, אני ראיתי בו, זה לא חידוש שלי. אני ראיתי אצלו את זה. מי זה, איפה? אם שחסק. אם שחסק, הוא מדבר על הסימן פגים, אבל זה מנוסס. בעמוד גימל. לא באומנם, אומנם ניר הוא הולך תירוץ אחר. לא, בסוף הקטע אומנם... אומנם ניר הוא עבר לתירוץ אחר, הוא עבר לתירוץ אחר. בקטע, במה שאין. איפה זה, רגע, אומנם ניר, איפה זה אומנם? לא, הוא עושה מה שאין כאן על ה... באומנם ניר היה לו עוד פטנט, עוד דרך, על זה אומרת המשאין, כי אני לא יודע אם זה מספיק לזה. בואו נגיד את זה משמעת עיניו, שאני כמעט בטוח שראיתי את זה בחדשרים, שאני עכשיו להיזכר את המקור. שתי חויבה שהם ברי תביעה בבזן, זה לא תשובה, לא יכול להגיד. במילים אחרות, הדין דסימן פגימל זה זכותו, לא רק זכותו. בזן ישתף איתו פעולה, בזן יגבה, מכן מערך סם בזהר בציין אוכל, ויזר בדוסיות, וכתחילה. טוב, יש ג'אנק שווה פרובלם, זה מזוג מניים, זה בסדר, כן. השוט, זה ספרים בתוקים מדבש, בתוקים מדבש. טוב, הישרוי תציעה בוני בקיר בו. מה זה בישרוי תציעה שהיא אומר? אייסוב רצה לצאת לעבוד לזורי, ינקב רצה לצאת לסיס. זה שאלה עצומה. אין לכו בסמדרש גודל מהאיבר ומהאימו, שיש נר דלוק ומלאך מלמד אותו כל התוירה. איזה בסמדרש צריכים לחפש? איזה בסמדרש צריכים לחפש אחר? שאלה גדולה. אז נקרא שתי תירוצים, תירוץ אחד דרך צחס ותירוץ אחד שמותר לקחת לו. דרך צחס נקרא, שם לומדים את כל התואר הזה, מהר לרוץ. רוצה ללכת לסמדרש, להבין ולשאול ולעיין, זה בדרך צחס. פעם אני צריך להגיד את זה בגנאה, פרק מוסים ברש כלי. ואיפה אחז מחזק מוסים קבלית את זה. מה היה התירוץ השני? התירוץ שני רוצים להגיד, התירוץ שני זה אמס את פרס, כל כך אמיתי, נחי יותר. אם רמס היה לו זמן קבוע, הלך לישון בשעה קבועה, וקם בשעה קבועה. ובסמדרש היו לומדים, עוד בגר, שאני זה תקיקוף תדוס. ולפעמים היה מתעורר ככה לפני הזמן, ושומע את הקולות שאמר, בסמדרש לרנטמן הניח שלוף דו. מה הוא עשה, אני לא יודע, אני חושב שהמשיך, כי היה לו, אם היה צריך את השבע שעות, או שש שעות, או ארבע שעות, כמה שהיה צריך את זה הוא לקח. מה הטענה? בסמדרש לרנטמן ניח שלוף דו. דידף סטוב הוא לא בזבז רגע. אם הוא ישן ארבע שעות, היה צריך ארבע שעות. אם ישן שש, היה צריך לבריאות שלו שש. אז ה-18 שעות אחרות היו צלילות, מה שהיה צריך אותה. זה לא קשור, גם אם לא. כסטוב מדבסת בסמדרש, מלך דוליק, נר דוליק, מלך מלמד את כל התוירה. אבל שעוברים ליד בסמדרש, ושם יש ויכוח, ושם לומדים, מדור תקוף צריך, הלב מנסה... אני אמרתי תמיד לבחור, אני הרגשתי תמיד בפועל, הייתי חוזר מהישיבה, הייתי חוזר הביתה בישיבה ספרדית, לומדים עד 11-12, צד השליש ארוך אצלם. אז לי יש את התוכניות שלי לבורים, או בסתיו בנגן, היינו רוצים להיכנס לכזה מקום. צריך לעבור יד, זה תרוץ אמיתי, זה הרגשה אמיתית שצריך להיות למי שדבוק בתואר. איך דבוקים בתואר? דבק מגע, איך דבוקים? דבוקים בתואר נקרא שאתה עובר ליד מקום, אתה לא יכול להיכנס. עכשיו יש לך את השיעורים שלך, את הסדורים שלך, עכשיו אתה הולך לפלל, הולך למשהו אחר, אבל הייתי רוצה, זה היה ישרוי צצי, לא יותר, יכולת כבר את הרנגן, הייתי רוצה פה להיות הרי. זה הכל, זה היה בישרוי צצי. איפה אנחנו אחזנו? אחזנו באמצע הדבר, כן. אז ממילא בסימן פייגימל, אם פייגימל זה משהו אחר, אז אם פייגימל הכוונה, זה חובות ברי תביעה בבזן, אומר המלווה, אני רוצה בשביל החוב הזה, וזה ידוע שהוא ככה יעשה. ההוא יצעק לו, ועבד לא יביא לאיש מלווה, אז יש לך כוח תביעה, בזן מסייע לך, רוצים לך. אני כמעט בטוח שכתוב את זה בחדשרים על התירוץ הראשון, לא רק השני שכתוב אחר כך, צריך לזכר. חדשרים בגלל מקומות כתוב את הפועל שקש. הר צבי מתווכח עם החדשרים מבחינה אחרת. הר צבי טוען
מה הבסיס של החיצ'רים? מאיפה למד החיצ'רים שאדם חייב, הוא לא צריך לשלם, כי אם הוא ישלם זה לא יהיה משולם, יכולים לתבוע ממנו עוד פעם. משויבר, מלבה שאיבד את השטר שלו, משויבר. שם זה בחשש של רמאות. רמאות במייזיד, אמר וימצא את השטר ויבוא במייזיד להוציא, או רמאות בשויגג, היורשים שלו ימצאו שטר ויגבו, אבל ירמו, יוציאו כסף שלא מגיע. פה, אחר כל הדבורים, נגיד שיהיה ככה. אתה משלם על קרן, ההוא תפס את זה על הכפר, צריך לשם עוד הפעם. לא רימו את ההוא, לקחו ממנו כסף שבעצם הוא היה חייב על פי דין. איפה מצאנו שאז אדם יכול לעמוד ולהגיד, אני חייב ואני לא משלם, כי אם אני אשלם, ירמו אותי, יקחו ממני, לא ירמו אותך. כך טען הר צבי, מה שהזכרנו קודם, שמתווכח, שהוא כיוון לקושיה, אך מצא חיצ'רים, מתווכח אותו. אבל אני אומר, הר צבי לא צודק, זה לא עניין של רמאות, זה לא עניין של, אם קין תקנת למה שרבי יוסי אומר, שזה רק לי המינך, שלא יהיה רמאות, לא עניין של רמאות. איפה שהפיראון לא פיראון, אתה משלם בשביל משהו מסוים, אתה לא חייב לפרוע את זה. לא חייב לפרוע את זה. סימן פי גימל זה דין אחר. שתי החובות הם ברורים, יש הלוך של עבד לא עבד, בזן משתף אפילו איתך פעולה לכפות את השני לשלם, משהו אחר. אבל פה שאין בזן ואתה צריך להיות טויפס, הוא אומר, רגע, בבזן אתה לא יכול לחייב. אתה שאני אהיה טויפס. אני לא רוצה לשלם את הקרן. הקרן, החיוב הברור, החיוב שאפשר לדון אותו בבזן, לא רוצה לשלם. לא בגלל שיהיה רמאות. יהיה אורמה, לא רמאות. הרמב״ם אומר, אתם יודעים מה החילוק בין אורמה למרמה? כתוב ברמב״ם בפחוירס. מרמה נקרא מה שאייסוב היה עושה, מרמה. אורמה, אומר הרמב״ם, יש מישנה, קצת מערים מן על הפור. אורמה נקרא קונץ, הפועל שקשה, אורמה נקרא פטנט יצירתי. אורמה זה חוקי, אתה יודע מין, כן. מרמה זה רמאות. לא, אין פה מרמה. אין פה מרמה. אז זה מה שכתוב, ואיפה אחזנו, זה מה שכתוב ב... זה מה שכתוב ב... כן, זה מה שכתוב בחשבי. למה לא אומרים, עכשיו אתה חייב, תשלם, מה שיהיה אחרי, זה לא מעניין אותי. אתה היית שואל את השאלה במי שאיבד מל ושאיבד שטר, גם היית שואל את השאלה הזאת? אתה טוען על החיצ'רים, על כל הראי הזאת, על כל הגמור הזאת שחיצ'רים מביא. אומרים לי, יהודי, אתה חייב כסף, תשלם. יהיה לך מחר בעיה, יהיה לך בעיה. גם עכשיו אתה גורם לבעיה עכשיו כבר. עכשיו תשלם, אחרי זה... כן, עכשיו תשלם, ואחרי זה תפסיד. אז תפסיד, היית רוצה לראות אותך בדמות של לויבר, שאם אתה גם אז מבין, מצדיק אחד הטענה. לכן החיצ'רים מביא גמור. לא, החיצ'רים לא אומרים סבור, אני תכף אגיד, יש פה מה לדבר על הנקודה הזאת. אבל זה הבנה שחזל, אנחנו, שוב, יש דברים... אנחנו צריכים להגיע עד ההבנה של חז"ל. חז"ל אמרו שאם ההוא לא מסוגל להחזיר את השטר, אז אתה לא צריך לשלם, אז רואים שזה היה השכל של חז"ל. אנחנו לא באנו להתווכח איתם, באנו להבין אותם. יש פה נושא אחר שידידי רבי שמעיה בלסברג, ידידי. לא, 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 בלי מרכאות, הוא נמצא בני בעין עד אנדרה, לא משנה איפה כל אחד נמצא, רבי שמעיה הוא היינו ואנחנו נהיה ידידים אמיתיים של תואר המדרש מסכם. מצידי ומצידו. העיר על החיצ'רים מעורה, אני אוכל שהכתובת שלו לא כתובת נכונה. מכן אוכל זוגם דוידם ציטמית, לא? ציטמית, כן? לא, מישהו עוד זה? מתבייע, אף אחד לא יגיד לא, משם צריך תוכחת. לא מנמח לך שק. בור לך טוב. הוא טוען, רק היה את זה הטענה קצת אחרת, לא מהכתובת, אני לא כתובת אחרת. בוא נראה מה, על מה אנחנו מדברים. חיצ'רים בא פה עם רעיון. חיצ'רים אומר, אין כזה דבר שאתה תתפוס, הוא יצטרך לשלם קרן, ואתה תתפוס עם של כפר. אז הוא לא ישלם. אין פה סודות, הוא יודע, ישלמו לכם, הוא לא ישלם, והדין יהיה איתו. אדם לא צריך לשלם כסף שהוא חייב, אם הוא לא בטוח שהתשלום מוחק לו את החוב שלו. והוא הביא ראיה משווי. טען למי שמאייר, לא, שווי יכול להיות ספרה אחרת. יש שאלה שכולם שואלים. כתוב בגמורה, מלווה שלא מביא את השטר, הלויבר אומר, אני לא משלם לך. אין שטר, אני לא משלם לך. כן שויבר, לא שויבר, מחלוית, כסת קונה, אבל בעיקרון יש ללויבר טענה. שואל הנשיא וסימן ד', יש הרבה פעמים שמישהו לבא כסף ושם משקום, היה מאוד מקובל. הלווה השאיר חפץ, שעון, אצל המלווה משקום. מה קורה אם המשקום עבד? אז יש סוגיות שלמות בגמורה, דנים.
האם המלוויה של הסוכו, שמכינם, נבד באוינס, נבד בגנאי והוויידה, אבל אף אחד לא יגיד שאם המלווה פטור מצדין השומרים, נגיד היה אוינס, והמלווה הוא סוכו או חינום, הוא פטור באונסים, אבל אתה לא מקבל חזרת הלבואה. למה? כי נתתי משקים ואתה לא מחזיר אותה, אז אתה לא מקבל חזרת הלבואה. שואל הנסיבס, מה בין משקים לבין שטר? למה? יש הלוך שאם אתה לא מחזיר את השטר, הלוי ולא צריך לשלם, אלא אם כן שויבר, מה שזה מחלוי וצריך לעשות שויבר עוד אור. מצד שני יש מישקים מפורשת שקיבלת משקים ואתה לא מחזיר אותו כי זה נאבד, והלוי וצריך לשלם עד פריט האחרון. מה לי השטר שהמלווה לקח בשעת הלבואה? מה לי המשקים שהמלווה קיבל בשעת הלבואה? הוא צריך להחזיר, צריך להחזיר את השטר, צריך להחזיר את המשקים, הוא קיבל משקים. ומשקים אומרים לו, אין להחזיר, עבד, מה אפשר לעשות? תשלם את האחור. אולי יש טענה למה הוא איבד, שבחינם, שמזוכו, אבל לא קשור מה שתוכל תוציא ממנו, אבל אם זה היה אונסים... ובשטר, אם הוא לא מחזיר את השטר, לא משנה. מה הייתם אתם אומרים על זה? שבועה אי אפשר לקנות במכולת עם שבועה, הוא נשבע שביעי שאני ראשיס, אבל הוא לא מחזיר את המשקים. ושטר יגבו עוד פעם. משקים הוא לא צריך לגבות עוד פעם, משקים הוא גובי ועומד, יש לו שעון זהב, הוא מחר ימצא את זה בבית ויהיה לו שעון. שטר, אתה צריך לבוא לטבוע על האיס פנים ולבוא לטבוע את השטר עוד פעם וחוששים. משקים אתה לא צריך שום דבר, יש שעון זהב בבית המל ובאיזשהו מקום, הוא ועד, לא חייב להיות ברחוב. בבית שלו באיזה מקום נמצא, עוד 20 שנה יעשה פסח, נמצא את השעון, אולי בשנה הזאת עצמה, למה צריך 20 שנה? הוא לא ישבע, כי הוא חושב אולי שזה בבית שלו. בגלל שהוא לא יכול לשבת ולפרר, זה באמת... אם לבד הוא לא יכול לשבע שאין בראשיסו, דבר עבוד לא נקרא אין בראשיסו, כל שומר נשבע, כל שומר נשבע אין בראשיסו, ולפעמים מוצאים אחר כך את הדבר, יכול למצוא בבית גם. ברור שהוא גם לשבת. אני חושב שזה מרגיש לו. איך מאמינים לבן אדם לשבוע? בן אדם נשבע ואת מאמינים לו. אם בן אדם נשבע שאין בראשיסו, ואת מאמינים שזה לא בראשיסו. ואם אמר וישבע שעבד לו השטר, נניח, אז כן יהיה דין אחרת. לא השאלה פה הבירור, אפילו אם הוא יביא איידים עבד, אבל הוא יכול למצוא אותו, אפילו אם הוא יביא איידים שעבד. לא בגלל שאני לא מאמין לו שהוא איבד, אפילו באיידים שעובדו, אבל מחר הוא ימצא את זה, נניח. יש כמה סוגי עובדו בסוגיה, אני לא חושב עכשיו בפרטים. פה זה דין שבאמת הוא פטור ממשלת דמשקו. מה שכן בשטר יש חשש. פה זה פטור אמיתי, זה לא... לא, זה שאמר ופטור על שוימר מקובל עליי. אני שואל אבל יבוא, לא יביא ויגיד רבן שלא אלום, על ההלוואה הכנסתי לך משקים. אתה לא מחזיר אותו, למה שאני אשלם? מה ההבדל בין אותו לא יביא שאומר, אתה לא מחזיר לי שטר אז אני לא משלם, ללא יביא אחר שיגיד, אתה לא מחזיר לי משקים, אני לא משלם. למה אם עבד שטר, יש ללא יביא צידוק להגיד, אני חייב, אבל קיבלת שטר, תתן לי את השטר חזרה. זה לא משקים, זה לא... כי תבד ביה חדשה. אתה אומר, טוב מאוד מצוין. משקים? אז לכן? משקים, אם זה עבד, אם זה הסתבר, אני אוכל לקחת. לא, רגע, עוד פעם. הוא לא מחזיר את המשקים, כי זה נאבד לו, בוא נניח בבית. יש לו ארמון של 1,000 חדרים, נאבד באיזה מקום, הוא לא יודע. בכל חדר יש 1,000 ארונות, בכל ארון יש 1,000 מגרות, הוא לא יודע איפה המשקים. זה לא הוכחה שאני לא חייב. לא, ברור שאתה חייב, בשטר הוא גם חייב. אני לא אוהב ומודה, אני חייב. אני לא אוהב ומודה שהוא חייב. משקו אפילו לא צריך לטבוע, זה אצלו כבר המשקו, אצלו בבית המשקו, באחד החדרים זה נמצא, אני לא יודע אם בעוד 20 שיעשו פסח, ימצאו שעון זהב, אז יושים בכיס וזהו. אבל אפשר להגיד ספרות טובות, ריבונו של עולם, למה לא להגיד ספרות טובות? למה לא בגמור כתוב מקום שאפשר לאכול בשר וחבר'ה, למה לאכול ירקות? אם אפשר להגיד ספרות טובות, עד בגרמי סגרמה במקום לנסות לעצמות, יש לי פה ספרות טובות אמיתיות, חשבתי שמישהו יגיד את זה. שתיים ביחד לא שומע, בוז? תגיד אולי, אני אשמח שאני יכול לשאול. הוא איבד את המשקו, זה לא מחסר, הפוך, ומשקו מקבל, עוד פעם, משקו מייק דה מל ומונן נוח המול, אם פרקתם עוסבקים מן המונן בצון בטירון דרוב, עוסבקים מן המשקו, כבר לא יודע, נכון, יש לי משקו. מה שקיבל לך בלן, שהוא קרא דיגל. אם הוא ימצא והוא יהיה אדם ישר, הוא יחזיר לו, אם הוא יהיה למים. אם הוא ימצא והוא יהיה אדם ישר,
או אם הבנים שלו ימצאו ולא ידעו שזה משהו. זה הרי החששות בשטר. בשטר גם כן, אם הוא יהיה אדם ישר המלווה, אז גם אם הוא ימצא את השדה, הוא לא ילך לתרוע אותו דבר. מה אנחנו חוששים? או שיתקוף עליו יצרו אם הוא ירצה ללמוד, או שהבנים ימצאו שטר ולא ידעו לכל הסיפור. שטר זה נוגע שטר, אבל שוב פעם, מה קושב? לא, לא צריך חייב, הוא שאלו עם מה, מה שאתה צריך לרדוף אחר שיחזיר לך, הוא קיבל שעון זהב, משכון על הבא של בני השם. עכשיו, הוא שילם כבר את הלבוע ולא יחזיר לו את המשכון כי זה נאבד. בפסח מצאו שעון זהב, אומר לעצמו, אמרנו בקפה, שים על הסיידר, לא שמים שעונים בדרך כלל, אם אתם צריכים על הכל מאוד שעונים. סיידר נחקור שאמרנו שישימו, אבל הוא קיבל שעון מוכן. לא רק שהוא זכה שעון זהב, שם על השולחן. מה שכן לא צריך להוציא פעמיים, זה אצלך כבר. משקן זה אצלך, בוא נכון. משקן לא ככה שאני חייב לך כסף. משקן זה דבר ש... צדדי, אני יש לי ביטוח שאם אתה לא תשלם... תגיד טוב, או, אתה מתחיל להגיד שיש לך, היא תהיה למדן כמו אבא. לא, אבל אם תהיה למדן, אתה כבר צריך לדבר כמו למדן. טוב, חזק. קצת יותר. מה זה? סביב התירוץ, זה לא... סובב רשוי מסלוחים, צריכים להגיע למרכז. אם? זה כתוב רבי עקיבא איגר. משקין לא שייך להלוואה, לא קשור עם ההלוואה. נכון הוא נתן משקין, נכון הוא יכול להגיד איפה משקויני, אבל הוא עונה לו, נאנס, זה אונס, פטור, שואני, לא משלם. אבל מה הקשר להלוואה הזו? השטר הוא המסמך שקיבלו אותו בשביל ההלוואה. זה כתוב ב-19 בקבל, זה כתוב. למה אומרים הוא בדמשקין הוא מויסוב? זה רק שמיל אמר שהוא אחז שזה, זה הלוך מיוחד של קארטה דמגלה של שמיל, לא ברור אם פוסקים ככה. דין מיוחד של שמיל, של קאטה דמגלה שנאבד, אז עובד מויסו, כל מויסו נגד המשקו, אבל אנחנו מדברים על הלוח הפשוטה שכתוב, מי שנאמר על המשקו, שוים, שם סוכר, שם מכינים לא יותר. בואו לא נעריך, נגיד בקצרה. השאלה כתוב בנשיא בסברה בקבע אייגר, מה ההבדל במשקו לשטר? למה שטר, אם אמר ולא מביא אותו, אז יש לו בעיה, כן קוספין, לא קוספין, מתחיל סיפור. ומשקין לא קשור, שתיהם קיבלו בלבוא. אז הנסיבס אומר, זה תקונה מיוחדת בשטר, מחזירים מקבלים. שטר זה כזה קניין, ברגע שהשטר אצל המלווה, זה תנוי לו, זה נהיה דבר אחד. משקין זה סוג ביטחון, כמו אומרת, יש שתי סיבות למה נותנים משקין. או נותנים כדי שילחוץ ללוי ומשקין, שהלוי יזכור שיש לו חוב, חסר לו חפץ, מונח את השני, או שמי שלוקח משקין לביטחון, שיהיה לו בעיה, אמר ורוצה משהו, איזה מבוסס שלו, שהוא יברח, יהיה לו איזה בסיס, ביטחון. אבל זה דבר צדדי, בצד, זה לא... השטר הוא על הלבוא בעצמו. שטר, ככה בנוי הנמון של שטר, הדין של שטר, כשהשטר אצלי, אתה צריך לשלם, ואז אתה קונה את הניר של השטר. השטר הוא הנגטיב, הוא הצד השני של הלבוא. לכן בשטר היה יותר פשוט הסדר, לא מחזיר שטר, אין פירואן. כאילו הפירואן מותנה מראש בהחזרת השטר. בסיבס מנין דלת. וכבר היא אומרת דרך אחרת לא בגלל זה. כי משקין זה דבר צדדי, משקין לא קשור. מה נפקי מינה? נפקי מינה להקה שפה. ידידי רבי צ'מאי רצה להגיד, הליבד הנסיבס, שלמה קוספין שויבר תקון המיוחדת, מה הכי תשארים לומד מזה לפה, הלוכה, שמי שמשלם כסף והתשלום הוא לא בטוח, אז הוא לא צריך לשלם. לא זה כתוב שם, יש דין מיוחד בשטר, אם לא מחזירים שטר, לא מקבלים את הלבוא. לא בגלל שיש דין שאתה לא חייב לפרוע כשהפירוען הוא לא בטוח. חצ'רים למד מהדין הזה של בבסרה, כן קוספין שויבר, לא קוספין שויבר, אני לא צריך לפרוע אם הפירוען לא מנקה אותי ופותר אותי מאחור. לא זה כתוב בבסרה. הוא ראה במשקין אתה צריך לשלם, למרות שיש עשר שנים משקין, ואתה יכול להיות נפסד. זה דין מיוחד בשויבר ושטר. אבל זה היינו יכולים לטעון, זה לא טענה, כי זה היינו יכולים להגיד, חצ'רי מוכס כמו רבי עקיבא איגר, רבי עקיבא איגר מחלק לא בגלל באמת הלוך היא כמו שכתוב פה בחצ'רים, פירואן שהוא לא בטוח אתה לא חייב לפרוע, אי אפשר לדרוש ממך לפרוע כשהפירואן לא בטוח פותר אותך. ולכן החצ'רים צודק בטענה שאני לא צריך לשלם את הקרן אם עלולים לקחת את זה למשהו אחר. אני לא צריך לשלם את החוב אם אין להו שטר, אין להו את המסמך שלו, את השטר של לשלם. משקין זה סיפור אחר. משקין זה לא בשביל, לא בגלל הפירון, זה כמו שמישהו
בא וגונב ממך חפץ. נכון שהמשקין ניתן בשעת הלוויה, בשביל שירבו לך. נכון שהמשקין אמר ולא היה מוכן ללוות בלי משקין. אבל זה שמישהו מחזיק את המשקין שלך ולא מחזיר, והוא ימצא אותו אחר כך והשתמש בו בשעון זהב, אמר ו... כאילו גונב לך כסף מהכיס. זה לא קשור לפיראון שלך, לא שהפיראון שלך לא פרוע. כל יהודי שפורע רוצה שהדבר שעליו הוא משלם יהיה משולם. זה זכות אלמנטרית שלו לדרוש. אבל אין לו זכות לדרוש שבכן שהוא משלם, שלא ייפסד בחפצים אחרים. זה אומר רבי ויידר, זה דין אחר. מה התכוונתי קודם כתובת אחרת? אחת שירים עצמו בקסיבס, דף נינבו ודף פייטס, מעריך מאוד בשאלה של משקין, למה משקין? צריכים לשלם אם לא מחזירים שטר, לא צריכים לזה. ואחת שירים כן, כל מיני סברות, מזכיר גם את הסברות של הנסיבס. זאת אומרת, היה בחת שירים גם את המוזכר, שמה, נידונו. את הסברה של הנסיבס. לפי זה, זה באמת לא פשוט הדמיון שלו, אבל בלב אחד שירים אומר דרך אחרת. חסייני שם זוכן יסנדיק, נכון? זה ינשליב צי יוגן. זה ינשליב צי יוגן. בואו נראה מה נעשה פה. השני, אתם יכולים לראות כבר. יכול להיות שנמשיך, נצוב נחזיס זכן צי יוגן, נראה, אולי נגיד את זה, נגיד את זה אולי בפעם אחרת.